שלום, היום אני רוצה להסביר לכם על מכסחת נטענת סטיל 235, מכסחת בינונית, גוף פולימרי, מיועדת לדשאים קטנים עד בינוניים. אני אראה לכם רגע לגבי המכסחת ולגבי המטען שלה. יש לנו פה מטען ויש לנו פה את הסוללה. הסוללה, אחרי טעינה לוחצים על הכפתור ובודקים כמה טעינה יש לה, צריך להיות 4 נוריות דולקות. ההפעלה של המכסחת נעשית בצורה כזאת, יש פה מכסה עם סגירה מגנטית. אנחנו מכניסים את הסוללה כאן, נועלים אותה, דואגים שהמפתח ביטחון, זה המפתח ביטחון לילדים, יהיה במקום שלו, וסוגרים. המכסחת יש לה הרמה לכל הגלגלים בידית אחת. יש פה ידית, כאן, מרימים, לוחצים על הידית ומרימים את המכסחת. יש סל איסוף של 30 ליטר. כל המכסחת שוקלת 14 קילו. יש סל איסוף שמתפרק בצורה הזאת, מרימים את הסל, מפרקים. על מנת לשפוך את החומר מתוך הסל, אנחנו יכולים לשפוך ככה ויכולים לפתוח את הסל בצורה כזאת ולשפוך אותה, את החומר בצורה הזאת. על מנת להפעיל את המכסחת אנחנו צריכים ללחוץ על המשבט ביטחון הזה. יש לנו פה ידית שאם לוחצים זה לא עובד. אם אנחנו רוצים להפעיל אנחנו חייבים ללחוץ עם אצבע אחת על הידית הזאת וללחוץ, עובדת, עוזבים, היא חוזרת למצב רגיל ושוב צריך ללחוץ על מנת להפעיל אותה. זה הגנה לילדים. צריך להתאים את גובה הכיסוח לגובה הדשא. ואני רוצה להראות לכם עוד דבר נחמד שיש במכסחת הזאת שאני מפעיל אותה. למעלה, זה מראה לנו שהמכסחת, הסל עוד לא מלא. כשאנחנו עוזבים, הסל יורד, הסימן הזה יורד למטה, ואז אנחנו יודעים שהסל מלא וצריך לשפוך אותו. אם למישהו יש שאלות או רוצה לדעת עוד פרטים על המכסחת הזאת, מוזמן להתקשר אלינו. להתראות, ביי.